במקום הראשון, באופן לא מפתיע, הסופרסטאר של ריאל מדריד, קריסטיאנו רונלדו, שהקדים את ליאו מסי ונימאר עם הזכייה השנייה ברציפות שלו. שלום לכם, אלי ומירי, אנחנו כאן באצטדיון סמי עופר עם גיא לוזון, המאמן של מכבי חיפה. גיא לוזון, שלום לך. שלום. מתן, הפועל באר שבע. ברק בחר בעצמו הודה שהסגל שלו העונה הוא פחות טוב. מה בדיוק הולך לקרות שם? מה הכיוון של הפועל באר שבע? מה הסיפור של וואקמה? נגיע להפועל באר שבע, רוצה לשמוע אותך ענן. אני חושב שדבר הבסיסי זה צריך לדעת שמנהל מקצועי זה העניין של תהליך לטווח ארוך. ככל הנראה בתגובה של הקהל בעקבות המעבר שלו בסוף העונה לאחי נצרת, היריבה מהמגזר, עלי עותמן מבחינתו לא הצליח להתאפק והוא קילל בחזרה את האוהדים. כדור עכשיו של תורג'ומן שחוזר אחורה, מעביר את הכדור הזה למספר 4, דור מלול. דור מלול עם הכדור, מעביר את זה לחנן ממד שמגיע, והנה השער! שער ראשון במשחק! הפועל חיפה כבר עולה ליתרון 1-0! בוקר טוב וברוכים הבאים לתוכנית הבוקר של ספורט פאנל. עוד אכזבה לכדורגל הישראלי נרשימה לפני ימים ספורים. הפועל באר שבע ומכבי תל אביב סיימו את דרכן בליגה האירופית עם 4 נקודות בלבד במקום האחרון, ללא נקודות דירוג ומלא נקודות לשיפור אצל האדומים מהנגב והצהובים בתל אביב.